קרניבורים יקרים, יש לנו יום מיוחד, השוואת סטייקים בין משהו פשוט למשהו הטוב ביותר שיש בעולם. יש לנו כאן אורח מיוחד, לירן, תודה רבה שבאת. בכיף. תכף נרחיב מה העסקה שאני והוא עשינו. יש לנו פה וואגיו יפני, A5, היקר ביותר בעולם. הפרארי של הסטייקים. זה הפרארי של הסטייקים. יש לנו פה וואגיו מקומי, יותר נכון, הולשטיין מפותם. ובנוסף, יש לנו כאן עגלה. שלושת הסטייקים, אנחנו נעשה פה אותם בצורה הטובה ביותר על מחבת, ונראה מי יותר טעים. אתה מוכן לזה? אני מוכן. דניה, תגיד, למה קוראים לזה הפרארי של הסטייקים? כי 99% מהאנשים בעולם לא יזכו לטעום את זה. אתה בין האחוז שטועמים. כמו שבפרארי. כמו בפרארי, אחוז נמוך, לא יכולים להרשות לעצמם, לנהוג ולנסוע עם פרארי. לעומת סטייקים אחרים שיש בשפע ואתה יכול לאכול בכל מקום. שומר לי זה הקאיה. אני לא נכנס למותגים, זה כבר העניין שלך. דרך אגב, אם תשים לב, הצורה של הסטייקים כאן, הסטייק של הוואגיו הוא יותר גדול, הצבע שלו יותר ורדרד. רמת שיוש הזויה. ולמה הוא כזה דק? כי הוא קודם כל יקר מאוד, לא אוכלים ממנו הרבה. אתה תטעם זה שתי ביסים כאלה, משאירים לך טעם כאילו אכלת סטייק שלם. אבל את זה תגיד לך שתטעם. עכשיו אנחנו נתחיל. לירן, איך הגעת לפה? הגעתי לפה כי עשיתי עסקה שאני תכף יודע אם היא טובה או לא. כשידעתי שיש לך פה וואגיו A5, יפני אמיתי, לא יכלתי לפספס את זה. הצעתי לך להתחלף, לעשות החלפות, קח את הפרארי ליום, ואני אקח את הוואגיו איתם. לחיים קודם כל. לחיים, די. עכשיו נאכל. דרך אגב, לירן, זו הסכין החדשה של הקרניבורים. איזה יפה היא חותכת. קלאס. איזה צבע יפה. הרגע שלא חיכינו. לירן, בתיאבון אח שלי. איפה מתחילים? מתחילים מפה. סטייק, עגלה, לחיים. לחיים. הוא טוב, לא הסטייק הכי רך שאכלתי. וואגיו הישראלי. יאללה, לחיים. לחיים. וואו. קודם כל חייב לציין, הרבה יותר טעמים מאשר הסטייק הראשון. בינתיים זה מנצח. לחיים, הרגע לא חיכינו. זה A5. רגע, תן לי עוד אחד. אי אפשר להשוות את זה לשום סטייק אחר. זה, לא סתם קוראים לזה הפרארי של הבשר. אחרי שאתה טועם דבר כזה, אתה לא יכול לחזור לסטייקים אחרים. זה עולה פי 20 מזה. אני לא יודע אם זה פי 20 יותר טוב, אבל זה בהחלט לפחות פי 5 ופי 6 יותר טוב. אתה לא יכול לנסוע בפרארי כל יום, כמו שאתה לא יכול לאכול את זה בכל יום, או בכל על האש. אני חושב שעשיתי עסקה טובה היום. איך היה לך? בסדר גמור, הגיע הזמן לשלם. תודה רבה. תהנה ממנה, כמו שנהניתי. רק תשמעו מה קורה.